ילדים שנולדו לתושבים לא חוקיים, בום, טרח, כך הם מוגדרים. בלי הטבות, בלי זכויות, בלי כל מה שיש לכל הילדים. הם לא עשו שום דבר רע לאף אחד, אבל הם כל היום מפחדים מהרגע הנורא שיגיע השוטר ויקח להם את אמא ואת אבא וישאיר אותם לבד. וגם המשפחה שלהם לא עשתה רע לאף אחד, ואז רוצים לאסור אותם. למה? למה זורקים אותם למתקן מעצר? כך. כי כה פסקו השליטים, הילדים יהודים, הילדים אשמים. לא, זה פעם. היום הם אשמים כי הם לא יהודים. תגידו לי, זה נשמע לכם נכון? לא. זה נשמע הגיוני? לא. זה נשמע לכם נכון? לא. זה נשמע הגיוני? לא. למה מי לא פליט פה? מי? אתה עוצר אותם, אתה עוצר אותי, למה מי לא פליט פה? מי? אתה רודף אתכם, אתה רודף אותי, למה מי לא פליט פה? מי? אתה עוצר אתכם, אתה עוצר אותי, לא משנה את היהודי או לא יהודי, למה מי לא פליט פה? מי? שיט! פעם הייתה לזה תכלית, באתי לכאן ואותו פליט, וואלה כיפה לא עזבו אותי! וואלה כיפה לא עזבו אותי בשקט! מילו אותי גז, עופרת! וואלה כיפה לא ניסו להוריד אותי! וואלה כיפה לא ניסו להשמיד אותי! ההורים של ההורים שלי ברחו לכאן! ההורים של ההורים שלך ברחו לכאן! ועכשיו במדינת הפליטים היהודים תומכים בחוק לגירוש ובחוק למאסר פליטים? ניצולי רצח עם, קורבנות עינויים במשטרים אפלים. מבולבלים? אולי כי זה תיאור מדויק של עם. עם ישראל כמובן. מתקן כליאה, ילדים בכלא. מה זה החוקים האלה? מה זה השטויות האלה? אני מעביר את החוקים הגזעניים האלה. ילד, מה חשבת מההתחלה שלא נולדת עם תעודת זהות כחולה? למה מי לא פליט פה? מי? אתה רודף אותם, אתה רודף אותי, למה מי לא פליט פה? מי? אתה עוצר אתכם, אתה עוצר אותי, למה מי לא פליט פה? מי? ממשלת ישראל החליטה להקים לפליטים מחנה. מחנה זו מילה שיכולה להתפרש בכל מיני צורות. ישנם כל מיני מחנות בעולם. ממחנות נופש, מחנות גדנה, מחנות צבא, מחנות כליאה, מחנות מעצר, מחנות פליטים, מחנות ריכוז וגם מחנות השמדה יש בעולם. ממשלת ישראל לא פרטה איזה מין מחנה היא מקימה ל-8,000 בני אדם. זה לא מחנה פליטים, כי מחנה פליטים זה מקום שנועד לתת סיוע ראשוני, הומניטרי, לפליטים בדרך לפתרון קבוע עבורם. אז מדינת ישראל לא מקימה מחנה פליטים בדרום. היא גם לא מקימה מחנה מעצר, כי מחנה מעצר זה מקום שבו עוצרים אנשים שמתקיים בעניינם איזשהו הליך. אולי זה הליך של להעמיד אותם לדין כי הם פושעים. אולי זה הליך של לגרש אותם כי הם לא חוקיים. אולי זה הליך של לברר את הבקשות שלהם כי הם צריכים לקבל כאן מקלט. אבל נגד האנשים שפה כרגע, אותם אנשים שעומדים מולי מול הבמה, לא מתנהל במדינת ישראל שום הליך. אז מדינת ישראל איננה מקימה היום בדרום מחנה מעצר. מה שהיא מקימה בדרום נקרא בלעז גטו, ובעברית הוא נקרא מחנה ריכוז, שבתוכו היא מתכוונת לרכז אוכלוסייה על בסיס של מוצא. במחנה הזה בדרום ייקלו אך ורק שחורים אפריקאים. לא ייקלו בו כל האנשים בישראל שאין להם ויזה. לא ייקלו בו אנשים שנכנסו לישראל באופן לא חוקי, נניח פלסטינאים ששוהים בישראל באופן בלתי חוקי. ייקלו בו אך
אך ורק אנשים שחורים ממוצא אפריקאי. זה הבסיס לכליאה במחנה הזה. האנשים שיקלו במחנה לא יודעים מדוע הם כלואים במחנה, הם לא יודעים מתי ישחררו אותם, הם לא יודעים באילו תנאים, וגם אין שום ערכאה במדינת ישראל שאליה הם יכולים לפנות כדי לבקש שחרור. זהו מחנה ריכוז. אנחנו נאבקים עליכם, אנחנו נאבקים גם על עצמנו. אנחנו נאבקים גם על עצמנו. כי אנחנו יודעים, דרך היחס אליכם, אלה בני האדם שאנחנו. אני מאחל לעצמכם, לכם, וגם לעצמנו, שננצח בקרב הזה, ננצח במאבק הזה. תודה רבה.